תושבי הדרום הלכו לישון הלילה כשברקע הדיווחים על חתימת הסכם הפסקת אש בין חמאס לישראל בתיווך המצרים, אך קמו לאותה מציאות שידעו בתקופה האחרונה. יותר מ-100 רקטות נורו לעבר שטח ישראל, אזעקות בלתי פוסקות משעות הבוקר אילצו את תושבי הדרום לרוץ למרחבים מוגנים. באופקים פגיעה ישירה של רקטה ברכב ובבית פוצעת 5 אנשים, 2 מהם בינוני. שמענו בומים. פשוט פחד, פחד אלוהים, עד שאנשים, עד שזה לא מגיע אליהם, הם לא מבינים את זה. הגעתי למקום אירוע, ראיתי פטריית השן, כל הבית השן, ממש, עוד שנייה שריפה, כולם מפחדים להיכנס. בנפילה נוספת, בכביש סמוך לאופקים, נפצעו זוג הורים ותינוקת, האזעקה תפסה אותם בעת שנסעו ברכב, הם יצאו ממנו יחד עם ביתם התינוקת וגוננו עליה, מספר מטרים מהם הרקטה נפלה והם נפגעו מהרסיסים. בשער הנגב, קבאי נפצע בינוני מרסיס של פצצת מרגמה. הכל בסדר, ברוך השם, הוא בהכרה, הוא מדבר. זה משהו שתקף אותנו ככה פעם שנייה. הצמדות התושבים להנחיות פיקוד העורף שוב הוכיחו עצמן כמצילות חיים. באשקלון אסון גדול נמנע, טיל גרד פגע בבניין ישן בעל 4 קומות, הטיל פגע בקומה הרביעית וחדר לקומה השלישית. רוב הדיירים ירדו למקלט ומי שלא הצליח יצא לחדר המדרגות ובכך חייהם ניצלו. בזירה אחרת באשקלון רכב נהרס כליל, כתוצאה מהפגיעות הישירות בעיר אדם נפצע קל ומספר אנשים הוגדרו כנפגעי חרדה. שתי אזעקות היום גם באזור גוש דן, סוללת כיפת ברזל המשודרגת שהוצבה שם מצליחה לירט את הטילים. רסיס שנפל כתוצאה מאחד הירוטים פגע ברכב והצית אותו. מתחים נורו גם לעבר אשדוד, באר שבע, שדרות, ולמועצות האזוריות באר טוביה, יואב ואשכול. למעט מספר רקטות שלא יורטו והסבו נזק רב לרכוש ולעשרות נפגעים, גם היום נחשפנו ליכולות של סוללות כיפות הברזל, שלולי מצאותן המציאות של תושבי הדרום הייתה קשה יותר. למרות שיש מי שהגדיר אותן כיפות הזהב, חשוב להדגיש שוב בפני התושבים לא להתקהל באזורי הנפילות ולא להיות שעננים, ולפעול לפי הנחיות פיקוד העורף שכבר ראינו היום מצילות חיים. הרגע ההתקהלות שלכם כאן מסכנת אתכם. וגם מקשה על כוחות החילוץ להגיע. במקביל לירי הרקטות לעבר ישראל, צהל ממשיך לתקוף. כ-130 יעדים הותקפו ברצועת עזה. הרמטכ"ל בני גנץ הנחה את צהל להשמיד ולפגוע בתשתיות ובפעילים המרכזיים, ובמהלך היום הוא נפגש עם חיילים וחיזק אותם. אתם צריכים להמשיך לקחת את הדברים ברצינות. מורל גבוה ולחידות זה חיוני. תעטפו את זה ותשלבו את זה ביכולת מקצועית. בסוף לחימה בשטח בנוי היא לחימה מאתגרת. ושאתם נכנסים קדימה פנימה, תסתכלו פעם אחת אחורה, תסתכלו למה אתם עושים את זה, סדרות, אופקים, יישובים וכל מה שאתם לא רואים, ומאותו הרגע תיפרדו מההסתכלות לאחור, תסתכלו רק קדימה. אז שיהיה לכם בהצלחה ושיהיה לכולנו בהצלחה. ידי.